Hi, can I get to my seat? You're just gonna have to wait. No, I'm right there. You just pass it. I'm sitting next to that guy. You're not supposed to get up during the food service. Well, nobody told me that. Look, this plane is full. I got a lot of people to serve. Now, please, I'm just gonna have to wait. אז את הרגע המעצבן הזה, כל מי שטס בחייו מכיר. חייבים ללכת לשירותים, או מתים לחזור למושב ולהמשיך לישון את מה שנשאר מהלילה, אבל עגלת השירות של הדיילים אומרת לכם, חכו. מי שמנסה לפתור אחת ולתמיד את אחת הבעיות הכי מרגיזות, הוא חגי גיאת, סטודנט להנדסה מכנית ממכללת אפקה. אהלן? אהלן. אז קודם כל, מה הפתרון? אז הפתרון בעצם זה לייצר איזושהי עגלה שתשונה בתקרת המטוס, על מנת לאפשר בעצם לנוסעים לעבור תוך כדי הסרוויס של הדיילים. אתה בעצם מרים את העגלה הכבדה והמסיבית הזאת שאנחנו מכירים כל חיינו, למעלה, לתקרה של המטוס, זה מה שאתה אומר. נכון, אז הפרויקט שלי שנעשה במסגרת פרויקט מה במכללת אפקה, אני התמקדתי במטוס ה-747, הבואינג, שמהרצפה לתקרת המטוס יש 240 מטר, ובעצם מאפשר לנו ברגע שהאיירקארט מקופל, הוא בעצם מאפשר 1.90 מטר, שזה מאפשר לאנשים לעבור לשירותים, וגם מאפשר לנו להוריד בעצם דייל אחד. המוצר שלך מכל הסיפור הזה זה העגלה הזאת, נכון. הקטנה, נכון. שבעצם מה היחס שלה לעומת עגלה כיום? היא הרבה יותר קטנה, זאת אומרת היא משהו כמו 30 סנטימטר, כאשר העגלה, מבחינת גובה, כאשר העגלה היום היא משהו כמו למעלה מ-50, משהו כמו 60 סנטימטר. כמעט פי שתיים. עכשיו, מבחינת מה שהיא מאכלסת בפנים, כמה מגשים היא יכולה להכניס? אז היא בעצם מאפשרת חלוקה של 3 שורות בכל איטרציה, כאשר העבודה פה בעיקר על יעילות. זאת אומרת, 3 שורות לעומת כמה שיש היום? 3 שורות לעומת, תראי, במה שהיום מתנהל זה שהם עובדים עם כמות גדולה של מנות, והם יוצאים לחלק לכל השורות, מה שבעצם גם אותם את המעבר לנושאים. כן, יודעים שברגע שהעגלה יוצאת, נדיר שהיא תחזור, עד שהיא לא תסיים את הסרוויס. חד משמעית. אז הרעיון פה בעצם שאם את מניעה את העגלה, אז בעצם יש לך אפשרות לשרת כמות אנשים אומנם קטנה יותר, אבל יש יעילות הרבה הרבה יותר גבוהה. זאת אומרת, ברגע שסיימתי עם האיטרציה הראשונה, העגלה השנייה נטענת, והעגלה פה נטענת לפירוק. בוא תסביר לנו איפה פתאום הגיעה העגלה השנייה. אוקיי, אז ב-747 יש בעצם שני מטבחים. אז העגלה, ברגע שהעגלה אחת מסיימת, העגלה השנייה יוצאת מהמטבח השני. בוא נמחיש את זה רגע על המודל, זאת אומרת, אם המטבח הראשון נמצא פה, נכון, בצד הזה, והעגלה יוצאת, מסיימת להגיש לשלוש השורות, כן, הראשונות. אז היא ממשיכה לפריקה למטבח השני, ל-reload. אוקיי. בינתיים מגיעה מפה עגלה העגלה הנוספת, שמשרתת בעצם את שלוש השורות הבאות. אתה מצד אחד מאוד מתחשב פה בנושאים, שזה יפה ונחמד, מה אתה אומר לחברות התעופה, אם עכשיו הן מקשיבות לך ככה, הקברניטים הגדולים שיצפו בנו אומרים, אבל מה זה משתלם לי להכניס עכשיו ולהוציא את העגלות הישנות? זה גם כסף. כן, כמובן. אז מה שהעגלה הזאת באה בעצם היא, א', לייעל את השירות. ברגע שאתה מייעל את השירות, שהלקוח הוא שמח, הלקוח יקנה יותר כרטיסים. אני מוריד בעצם דייל מכל, אם היום יש שני דיילים על עגלה, אז יהיה רק דייל אחד בפעימה הראשונה, שזה מוריד עלויות מאוד מאוד גדולות לחברות התעופה. ומעבר לזה, את יכולה לקחת את זה גם לכיוון של הלואו-קוסט. היום כל הטיסות של לואו-קוסט, שבקושי מגישות אוכל, ברגע שאתה תטמיע את המערכת הזאת, תוכלי להגיש אוכל, תוכלי להגיש דיוטי פרי, זאת אומרת, תוכלי לפתוח את זה לעולם באמת באמת רחב של אפשרויות עבור חברת התעופה. האם אתה בעצם טוען, חגי, אתה אומר כאן קבל עם וגולשי ויינט, שאתה מביא את הבשורה לעולם התעופה, אתה הולך לשנות את כל מה שאנחנו מכירים? כן, אז תראי, הפרויקט הזה בעצם בא להראות מסוגלות הנדסית שהוכחה כנכונה. הפרויקט הזה בעצם מתווה כיוון חדש לעולם התעופה, לאן עולם התעופה הולך. ראינו באמת התקדמויות טכנולוגיות בעולם התעופה, והעגלה הזאת היא באה בעצם לתת את הדריסת רגל למשהו שעוד כמה שנים הוא יהיה משהו שהוא טריוויאלי לחלוטין. לא ייתכן שבן אדם רוצה לקום לשירותים, או רוצה לעשות כל דבר. המוביליות שלך ברגע שמתחיל פוד סרוויס, הוא משהו שככה חייב להשתנות. כן.
טוב, כמו כל המצאה הטובה, היא באה מצורך אנושי אמיתי, וככה סיפרת לפני הצילומים שזה בעצם התחיל מטיסה שלך, מריבוי טיסות שהרגשת את העניין כן. הזה, ואני מקווה שבאמת תצליח והבשורה תבוא מכאן, מתל אביב ממש, ושל ישראל הקטנה תוציא את הבשורה לעולם התעופה הבינלאומי. תודה רבה, חגי, תודה ובהצלחה. תודה רבה לך, תודה שירי. תודה.